ספר משלי, למה קוראים לו משלי על שם המשלים שבו? והגמרא אומרת מסרת ברכות, אתה רואה ספר משלי בחלום, מצפה לחוכמה. למה? כי הספר מעורר ומלהיב לרכישת החוכמה ככתוב, לדעת חוכמה ומוסר, להבין ולמידה. ספר משלי כולל גם דברי מוסר המקנים יראת שמיים והדרכה לתיקון המידות. המאירי, הקדמתו לפירוש משלי תיאר את דמות הספר, שכולו ביחד יכללו כל שלמות מידה, וכוונה מידות האדם, ומוסר והנהגה מדינית, ותורה וחוכמה, וכל דבר שיש בו תועלת קטן וגדול, וכן נכללו דבריו תועלת לכל אדם, המוני או חכם, נער או זקן, שכר לא נבון, ותיר חכם. לא יחסר דבר מן התועלת ולשום אדם יקבלו. הגר"א כותב במכתבו שידוע בדרך היה לארץ ישראל ולא זכה להגיע, הוא שלח מכתב למשפחתו, והמכתב הזה נתפס ומתפרסם בעולם, לומדים ממנו הרבה דברים. הוא כותב כך: למען השם שתקרא בכל יום בספר משלי המתורגם ליידיש שיש לי בביתי, והוא טוב מכל ספר מוסר. כי זה בתנ"ך, הנה, כל אדם צריך ללמוד בכל יום בספרי מוסר, כמו שכתוב במשנה ברורה, סימן א', סעיף קטן י"ב, וכך הוא כותב, מהו לשונה של משנה ברורה, וצריך האדם לקבוע לו עת ללמוד ספרי מוסר בכל יום ויום, מעט ועם הרבה, כי הגדול בחברו יצרו גדול ממנו. אז הנה, לפי מה שקראנו עכשיו, שהגר"א אומר שספרי מוסר הכי טוב, אז לכאורה צריך להיות שבני אדם יגעו בתדיר. ארבע, עונותינו הרבים, העבודה אינה כזו. הספר נלמד רק על ידי יחידי סגולה. ואף שהגר"א כתב על הפירוש אחריו, בכל זאת הלומדים בהם המועטים. אז למה? הסיבה כנראה שבספר משלי נאמרו בו בקיצור נמרץ, והלומד בו צריך להתעמק ולהבין את כוונתו. ואם הפירוש הגר"א לכאורה שהוא הרחיב, לא, זה לא עוזר כי הם עמוקים. אז יש שם בסודות התורה שמעטים בקיאים בהם. לאור האמור, השתדלנו ללקט בסייעתא דשמיא מדברי רבותינו בש"ס, וכן מדברי המפרשים הראשונים והאחרונים, ובעיקר רצינו לעשות מה שאפשר להבין מדברי הגר"א, המוסיפים בדברי הכתוב, השתדלנו לכתוב את הדברים בשפה מובנת לבני דורנו. מכיוון שעשינו את זה פה בישיבה, עם הישיבה למדתי את זה כמה פעמים, אז קראנו לפירוש דבר ירושלים, עכשיו כך. אנחנו כעת ניכנס לכמה הקדמות. אני רוצה כאן, יש לי במבוא לספר, כתבנו כמה הקדמות ואני אקריא אותן. א', מה זה, מה פירוש המילה משל? ב', מי חיבר את הספר בדיוק בעג שלמה, אבל מי ערך אותו? מה חיבור הספר אחר ומחבריו, וגם לא, אומנם חז"ל כפשוטו לקטו שזה שלמה המלך כתב את כל הספר, אבל יש כאלה מפרשים לא כך. הפרקים האחרונים שיש שם שני שמות של חכמים אחרים, אם זה משל לשלמה או שזה באמת אנשים אחרים. השם של הספר, אנחנו קוראים לו משלי. רבותינו קראו לו קצת בשינוי קטן, משלות. לשון הרבה כנראה. משלות, משלות. סיבת הדבר, משום שהרבה פעמים מכנים את הספר על פי פתיחתו, לכן כשם הספר נקרא על שם הפתיחה. כמו שקוראים את מדרש שוחר טוב, למה בגלל המילים הראשונות שהוא פותח בפסוק שוחר טוב. אך פה יש חשיבות להבין את המשלים, ראשי משלים, כי ענייני הספר נקראים משלים. כתב רש"י, כל דבריו דוגמאות ומשלים. משל משל התורה באישה הטובה, משל עובדי גרמים במשל אישה הזונה. אבל הפייטן רב שמעון בן יוסף בן יצחק, בפיוט שאנחנו רואים אותו בחזרת הש"ץ, קורא לזה ספר החוכמה. כמו שכתב רש"י, קהלת ומשלי, שניהם ספרי חוכמה. רש"י בבבא בסרא מסביר ששניהם נקראים ספרי חוכמה. הגר"א אומר שהספר מתחלק לשלושה חלקים: חוכמה, מוסר, תורה.
מה זה באמת משל? מה המטרה של משלים? המטרה של משל היא או להמחיש דבר מסוים, לתת איזה המחשה, וזה נוסיף איזה ביור, בעצם המחשה המסבירה, או שזה דבר יותר קל להבין, ואז אפשר דרכו להבין, כמו שאומר המדרש, אל יהיה משל קל בעיניך, שעל ידי המשל הזה אדם יכול לעמוד בדברי תורה. משל המלך, שאיבד זהוב בביתו מרגלית טובה, לא על ידי פתילה בישר מוצא אותה, זאת אומרת, יש דבר יקר מאוד שעבד, ולוקחים נר קטן, שהוא יראה כמה שקלים, מה שיקר אפילו פחות, ועל ידיו בודקים את זה ומוצאים אותו, זאת אומרת, לכאורה זה קצת פער גדול בין יהלום לבין נר של פתילה של שמן זה פער לזוג. אז כך רוצה לומר שגם משל פשוט יכול לפעמים להבהיר לנו דברים עמוקים מאוד. כך המשל הזה לא יהיה קל בעיניך, שעל ידי המשל אדם עומד לדברי תורה, תדע לך שכן, שהרי שלמה על ידי המשל הזה עמד לדוקה של תורה. אינני יודע איפה הוא מתכוון המדרש, אבל המדרש לומד שהמשלים פה עזרו לנו כאן להבין את התורה יותר. זה אני לא יודע באופן פרקטי מה הכוונה. זאת אומרת, מה זה משל? גם מסביר דברים וגם מפחיש דברים מופשטים ועושה אותם למוחשים. לכן בני אדם משתמשים הרבה פעמים במשל, וגם חז"ל השתמשו הרבה במשלים להסביר או להמחיש. אבי יחל מזרקה נאמר שלא הניח את הכל הוא למד, כל מה שאפשר ללמוד, למד משלות כובסים, משלות שואלים. אמיר גם כן היה דורש 300 משל שואלים, ובדרשות שלו היה דורש שליש הלכה, שליש אגדות, שליש משלים. עוד אמרו בשמות רבה, צריך אדם להיות נותן משל, לומר פרקו אגדתו מדרשו בשעה שמתי שמור בסיפור. אדם צריך להשתמש במשלים, זה שמתי לב בדרשתם של עבדיה, שבמה הוא קלה את הציבור, בדרך כלל במשלים שהוא הביא. יאללה, לנו פעם אישיות מיוחדת, חברו של הגאון מווילנה, מגני דובנה, רבי ינקל פרנץ, הוא על כל דבר ידע לעשות משלים. עם ישראל יזוכר אותו היטב בגלל המשלים שלו. גם בתורה אנחנו מוצאים שדיברה במשל, כמו אם זכה עליו דם השמש דמים לו. אמרו רבותינו, אין זה אלא כמין משל, אם ברור לך דבר שיש לך שלום ממך כשמש הזה שהוא שלום בעולם. עוד, כתוב פרסוע סבלה לפני זקנה איל, כתב רשי זה משל, שמדברים הדברים כסבלה. תיקח ספר, טוב, עוד נתן אני קורא את ההקדמה. אני קורא, החלטתי ללמוד משלי. משלי? כן. אז את התנ"ך, במקום תנ"ך ללמוד משלי. כי זה גם ספר מוסר, וגם לא לומדים אותו כל כך אנשים. אני רוצה שנכיר אותו. עדיין אני בהקדמה, אני עדיין בהקדמה שלי, ההקדמה שלי על הספר. הייתי למדתי את זה יותר מ-30 שנה עם הרב ביום שישי, אני זוכר. אז זה יצא הספר הזה. כן. זה הספר שעשינו מהשיעורים של אז. ביום שישי זה היה. כמה חופץ חיים משתמש במשלים, ויצא ספר בשם משלי החופץ חיים. לא רק חכמי ישראל התפרסמו במשלים שלהם, גם חכמים מאומות העולם. יש ממשלי קרילוב, אם אתה מכיר, את הלגויים יש גם כן ספרי משלים, קרילוב. קרילוב זה הרוסי, זה אלעזר, קרילוב זה רוסי, שם זה הרוסי. אלעזר, קרילוב זה רוסי, אימא, קרילוב אימא, זה רוסקי אימא, קרילוב, לא? קרילוב, קרילוב, זה שם רוסי, נכון? יש להם ספר משלים גם כן, קרילוב. היה...
זה מה שכתוב כך. ספר דלת מקרא משער את תיאוריה יש לו, שמה שכתוב בטרם חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם מכל חוכמת מצרים, שזה מתכוון גם על מושלי המשלים שהיו בקרב אותם עמים. ואם אותם חכמים ידעו בעיקר את האדם חוכמה כדי שידע לחיות טוב יותר או למצוא חן בעיני בני אדם, וספר משלי מצטיין בכך שדבריו נועדו בעיקר איך למצוא חן בעיני השם ואיך לרכוש שלמות המידות וקניית יראת שמיים טהורה. עכשיו ככה, את ה... אמנם, אם נתבהר שמשל יבאה דוגמה מעניין אחד כדי לבאר את דבר אחר, כמו שכתב רש"י שמשלי הוא ספר שמדמה דברים כמו משל, כי שהתורה נמשלה לאשת חיל, או משל יותם עם העצים לגבי המלך, אבל יש למה זה גם פתגמים נקראים משל, לא דווקא משל שבא להסביר משהו אחר, אלא גם כן פתגמים, כמו שכתוב ככה. על כן הייתה למשל, כתוב בספר שמואל, על כן הייתה למשל, מה הפתגם? אגם שאול בלווים, זה הפך להיות ביטוי. זאת אומרת, גם זה מבטא, זאת אומרת, האמת היא שזה כמו משל, זה מבטא, כמו, זה לא בא להסביר דבר אחר, אלא זה בא להסביר את הדבר עצמו בביטוי. למעשה זה כן מסביר. אגם שאול בלווים, זאת אומרת, זה הפתעה להגיד שהאדם הזה הוא עשה את מה שעשה. זה לא מתאים לו, או זאת אומרת, זה גדול עליו, או להפך, שזה לא מתאים לו. על כן היה למשל, כוונה, השתמשו, השתמשו בעבודה שהיה דבר לא מצופה, ששאול ידבי, כביטוי לכל דבר שלא מצופה באדם, בכל זאת עשה אותו. או למשל כתוב, יאמר המשל הקדמוני, דוד המלך אמר לשאול, כאשר יאמר המשל הקדמוני, מרשעים יצא רשע. שוב פעם, זה פתגם, הפתגם מסביר מציאות. מרשעים יצא רשע, הכוונה שבדרך כלל מאדם רע יצא דברים רעים, מאדם טוב יצא דברים טובים. מרשעים יצא רשע. אין בזה דוגמה, אלא רק פתגם בלבד. מורה שהמושג משל כולל יותר מסתם הבא דוגמה, וזה כנראה מדבר המאירי בהקדמה של הספר משלי, מה זה משל? זה אומר ככה. אומר המאירי, מה זה משל? יש משל חידה, יש משל מליצה, יש משל סתם, ויש אמירות שנאמרו על ידי מי שרגיל במשלים, שגם מה שלא נאמרו בצורת משל נקרא משל. כמו הרבה דברים בספר משלי שנקראים משלי, אף פעם שלא משל, אז המסקנה שלו הייתה ככה. יש משל חידה, זה כמו שאם אתם מכירים את הסיפור של... מה ששמשון עשה עם הפלישתים, אחד מהם חידה, מאז יצא מתוק, מאוכל יצא אוכל, מאז יצא מתוק. משל מליצה, המשל בא לייפות אותו, אז הוא רוצה להגיד מליצה מלשון מתוק, מלוץ. זה לא ידעתי בעברית כל כך, שבלוץ זה משהו, בעברית יש לזה מתוק. אז הוא רוצה להביא ככה דוגמה, שיר של בשורר שרצה לבטל, לבטא את הרגשת השיר, כמה קטן. ודלותי ודקותי, עד כי זבוב קטן יחסה את מקומי. אני כל כך קטן כמו שזבוב יכול לחסות אותי. ולו אשכב בפפה נמלה, אמת לא ידע שבי מקומי. ואני אכנס בתוך עין של הנמלה, גם כן אף אחד לא ירגיש שאני נמצא. אז זה בא, זה משל נפלא, להסביר את הכמה קטן. זה מליצה, זה לא בדיוק משל להסביר, אלא... זה מבטא בדיוק את ה... זה שירה. בשירה אתה מרגיש... תפקיד גדול של שירה זה לעורר את הרגש. יש שכל יבש, אבל זה לא נרשם כל כך בעקביות באדם. מה נרשם? רגש. לכן משוררים יש להם תפקיד גדול. מה התפקיד שלהם? לקחת דברים ידועים ולהפוך אותם לחיים, לחיות אותם על ידי שירה. הנה, כמו שזה משל יפה מאוד, משהו רוצה לעד כמה הוא קטן. אז אני אומר, אני כל כך קטן, שאם אני אשכב על יזרו יחסה אותי, אם אני אכנס בעיניים של הנמלה, לא ירגישו שאני שם. זה ביטוי עצום, איך להסביר כמה אני קטן. יש משל סתם, מה זה משל סתם? שיש בו תועלת, הן כמשל, הן כנמשל. ולעיתים,
המשל עצמו הוא עיקר המסר שרצה לומר, לא בא להסביר דברים אחרים אלא הוא עצמו, אבל לדעתו נכללו כל אלה בפסוק זה, מה שכתוב, להבין משל ומליצה, דברי חכמים וחידותם, אומר הרמב״ם, וזה חשוב מאוד לזכור את זה, הרמב״ם כאן אומר יסוד מאוד מאוד גדול, כמו שהשתמשנו בו הרבה פעמים, הרמב״ם אומר, הרבה פעמים בחז"ל אסור ללמוד אותם כפשוטם, אסור, לא רק שלא תבין אותם כפשוטם, אלא אסור ללמוד אותם כפשוטם. והרמב״ם, שיש אנשים שאומרים את מאמרי חז"ל לפני המון עם, כמו שהם, הם מקלקלים את האמון בחכמים, הם מדברים שטויות, הם לא מבינים שזה משל מליצה. דוגמה, למשל, אחד מהדברים, מה שאני אוהב תמיד לצטט, אם אתם זוכרים, אני אומר, איפה רואים את המשיח של הרמב״ם? באנג'ל. הבנתי. איפה אפשר לראות את המשיח של הרמב״ם? באנג'ל דווקא. באנג'ל? כן, מפיית אנג'ל. כן. למה? הרמב״ם אומר, מה שכתוב בגמרא, שעתידה ארץ ישראל להוציא גוסקאות וכלי מילה, את הטיפשים חושבים שיצאו בבוקר לקטוף ארוחת בוקר מהגינה, טעות הוא. והקדוש ברוך הוא ייתן חוכמה לבני אדם, שיהיה כל כך קל להשיג את זה, כאילו מצאו את זה. מה זה עליך, אם שמצאים בחנות? לא, במפיית אנג'ל, זה מחובר לתחנת הקמח של ירושלים. אז בצד אחד נכנסים הגרעינים, בא סילו עם גרעינים, בצד שני יצא לחמניות. אומרת, תסתכל טוב, אז תבין את הרמב״ם. כן, כן, יש את גישה. זהו, אחרי זה אומרת, תסתכל טוב, תבין את הרמב״ם, שהרמב״ם מתכוון. עכשיו אתה מבין למה, באנג'ל, לא בברמן, צריך להביא את זה עם המחלות, עם הקונטיינר, את הקמח, שם לא צריך. שם אתה מכניס את הגרעינים בצד אחד ומקבל את הלחמניות בצד שני. ככה אתה יכול להבין את המחשה, זה המחשה של הרמב״ם. הבנת? זה נקרא, זה מה שהרמב״ם אומר, אסור ללמוד את זה כפשוטם. שיצמח טוב, שם זה לא נורא. אבל יש מקומות שאומר הרמב״ם שזה, אם אתה לומד את זה כפשוטו, אז הם חושבים שחז"ל דיברו דברים ביטויים מובנים בחלוטין, וזה מוריד את כבודם. אבל פה, גם פה, אם יגידו שזה צומח מהאדמה, לא תבין, אבל לפי הרמב״ם זה כל כך נפלא, אתה הולך לאנג'ל, אתה נזכר, אנחנו באמת קוראים למשיח, הנה, ירושלים בנויה בצורה כזאת, שאתה יכול להכניס גרעינים מצד אחד ולקבל אליכם בצד שני. גם הקומביין, אתה יודע מה זה קומביין? בשדה, בשדה. אנחנו לוקחים את הלחם ועושים את העשר אצבעות, למה? כי יש עשר מלאכות עד שאתה מקבל לחם. והנה אנחנו כאן בקומביין עושים בבת אחת כמה עבודות, כמעט את כל... זה כמעט סימן. מה? הדאגרים. כן, זה בדיוק, אז אתה מבין את הרמב״ם. אז זה מה שהרמב״ם נותן לך הבנה אמיתית איך להסתכל על דברים. הקדוש ברוך הוא אומר ככה, זה מה שאני אמר לו, תדע ארץ ישראל להציג לסוד, שהקדוש ברוך הוא ייתן דעת לבני אדם להכין את הדברים האלה באופן קל כזה, שיקרא כאילו הדברים גדלו מאליהם. לכן הדברים מתקיימים לפחות בחלקם בימינו. עכשיו, עוד כותב המהרש"א, כל משלי פשטי דקראו הנמשל, ומשלי עצמו זה הפשוט, זה הפשוט. כי תשב ללחום את מושל, בין תבין תשב לפניך, שם את הסכין בלבך ובעל נפש אתה. כתוב כך בפסוק. אם תשב ללחום את מושל, אז תבין מה שאתה עושה. ואם אתה מבין מה שאתה עושה, תיזהר לא לדבר. עד כדי כך שתשים סכין בפה שלך, לא לדבר. מה הכוונה? אומר המהרש"א, שזה הכוונה, זה פשוטו של מקרא. מה הכוונה? תלמיד שיושב לפני רבו. ורוצה לשאול אותו שאלה, הוא צריך לחשוב לפני שהוא שואל את השאלה הזאת, אם זו שאלה שהרב יכול לענות עליה או הרב לא יכול לענות עליה, הוא ישאל אותו שאלות צדדיות. זה מה שרב חי אמר לרב, אל תשאל את רבינו הקדוש דברים צדדיים, מה שהוא עושה, עכשיו תשאל אותו. וזה אחת הטעויות של ילדים, ממש, אני קורא לזה ילדים, תלמידים ששואלים את הרב כל מיני שאלות צדדיות שהוא תלוי. אם לא נמצאים שם זרים, זה לא נורא, אם נמצאים זרים, אז רק שהרב לא יודע. הוא מביך את הרב, ומקלקל כאן את הקו, את השיעור, וגם את כבודו של הרב. אז הגמרא אומרת ככה, עוד דבר, כתוב ככה, מדי בגד ביום קרה, מי שמוריד את הבגדים של מישהו ביום קר, עושה לו צרה גדולה. אותו דבר, שר שירים, הלב רע, כך כתוב במשנה, מה הכוונה?
ואתה אומר, זה פשוטו של מקרא, הכוונה לכאורה, פשוטו של מקרא זה המילים, נוריד את הבגד, לא, לא, זה הפשט הכוונה, מה שהוא מתכוון לומר, זה הפשט, מה הכוונה? אם אתה מלמד תורה לתלמיד שאינו הגון, זה נקרא שר שירים על לב רע. אתה, במקום להועיל, אתה מזיק. למשל, אם אדם עצוב ובאים לשיר לשירים, אז מרגיז אותו. לפעמים, הרבה פעמים זה מרגיז אותו. אז זה נקרא פשוטו של מקרא, כיוון שספר משנה נתחבר עבור הנמשל. וגם הלקח נקרא פשוטו של מקרא. לכן, יש הרבה דברים במשלה שהם דברים אחרים שאינו יודעים עדיין משמעותיו. למשל, שנתכוון שלנו, וכן, יש הרבה דברים שנמצא אותם. למשל, אחד הדברים המעניינים, מישהו יראה לי דבר יפה. יש לך משלה. תפתח פרק תדיים, תראה דבר יפה. תראה מה... פרק תזיין, תחבט, פרק תזיין חבט. תבין שיש כאן, שזה ספר אלוקי, שהקדוש ברוך הוא שם בפי שלמה דברים. או ביתו של שלמה, אני יודע, בפי שלמה, או ביתו של שלמה. יש לך פרק. תזה יכבד. תקרא את הפסוק, אז תראה מה שכתוב, דבר נפלא. מקור חיים? כן, שכל בעליו, אז ארבע מילים האלה. מקור חיים, שכל בעליו? די, תעצור. תסתכל את האותיות הראשונות. מתאים שזה יהיה שכל בעליו, מכוח היה שכל בעליו. לא, כאן הקדוש ברוך הוא רימז לנו על המחשב לכאורה. כמו מחשב לעולם, היום בלי מחשב אין שום דבר. מה שאתה עושה, אתה רוצה לפתוח את הבית, אתה צריך להכניס כרטיס, זה גם מחשב. אתה נוסע באוטובוס, זה מחשב, הכל מחשב. זה יפה שכאן נמצא הרמז של המחשב. לכן אני אומר, יש דברים שבמשך השנים נבין יותר טוב את זה. יש דברים שבמשך הזמן אנחנו צריכים להבין את זה יותר. אבל כל התורה ככה נמצא. נכון, אבל אני רוצה לומר שגם משלה זה כתורה. אבל זה בתורה, זה לא... זה לא סתם שזה בתנך, יש פה רק קודש. לא, זה אני רוצה להראות, כי היו ויכוחים על כל מיני ספרים של שלמה, על קהלת. לא פשוט כל כך. הגמרא במסורת בבא בתרא דנה, מה זה נקרא תנך? אני רוצה להראות לך שכאן, שגם פה, בספר משלה, אתה יכול לראות דברים שרק לאחר שנים אתה יכול להבין את זה. יש עוד, זה כבר אפשר לפרש את זה אחרת, אבל זה נפלא. זה עוזר לנו להבין מאוד את כל התהליכי השמיים. אתה רוצה להבין את התהליכי שמיים היום, אז בפרק הבב, תפתח פרק הבב, אני אראה לך משהו. במשלה? במשלה פרק הבב. שם תראה דבר מאוד מדהים. אני חושב שזה מדהים, כן. פרק חבב, פסוק ת' כוח עלה ביד שיקור, משל בפיקסילים, מה משל? מה משל? רב מחולל קול, קדוש ברוך הוא עושה הכל. סוחר כסיל, סוחר עוברים, קדוש ברוך הוא משתמש גם בטיפשים וגם ברשעים. יבוא, זה מסביר לנו איך קמה מדינת ישראל. הרי לכאורה מדינת, או יש הרבה דברים ש... למשל, עולם התורה איך קם. בדיוק בגלל זה, סוחר כסיל, הרב יצחק ברויר משתמש בפסוק הזה הרבה מאוד. קדוש ברוך הוא השתמש בנבוכדנצר שהחריב את בית המקדש.
עכשיו יבוא יגיד, מגיע לי שכר, בלי גלות, או פרעה ששיבד את ישראל במצרים, עשה אותנו לכור הברזל. אז זה גם כן מעשה כזה ברוך הוא. אז הם יבואו בטענות, זה מה שאומר, זה הטיפשות שלהם להגיד שהם יקבלו שכר. עם הכוונה שהקדוש ברוך הוא משתמש איתם, אבל השכר לא יגיע להם. יש בגמרא במסורת עבודה זרה, שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא לוקח ספר תורה בחיקו, ואומר, כל מי שעסק בתורה יבוא. כולם באים. פורד בא להגיד, במכוניות שלי נוסעים לישיבה. אז זה מקצר את הזמן. רייט בא ואומר, נוסעים לארץ ישראל ללמוד תורה. אדיסון אומר, בחשמל, מה הקדוש ברוך הוא? לא, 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 לא זה כוונתכם הייתה, כוונתכם הייתה נגד. אם הייתה כוונתכם סתמית, הייתם מקבלים קצת שכר. אבל מצד שני, כדאי לשים לב, כשהקדוש ברוך הוא משתנה, אני אומר ככה, הבריאה נבראה מפרטים פרטים, מה התפקיד של המשיח? לסוף את כל הפרטים שבעולם לבנות מזה מגדל אחד גדול, הקדוש ברוך הוא. אז זה אומר, הפסוק הזה, זה עורר, ומצטט את הפסוק הזה הרבה. הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא משתמש בציונות, השתמש בינו, כמו שהשתמש בינו, חנצר, ככה השתמש בציונות, אבל הם לא יכולים לבוא אחר כך בקי שכר. בן-גוריון פתר את הבחורי ישיבות, כי הוא חשב שזה 200 בחורים מאלה, מה אכפת לו. הוא לא ידע שהם יצא עולם התורה. זה כמו שקרה לאספסיאנוס. ההיסטוריונים אומרים שאילו אספסיאנוס היה יודע, כשיוחנן זקן ביקש ממנו יבנה וחכמיה, אז הוא אמר, נו, מה אכפת לי שיקרה לזה, שישמור על איזה אוניברסיטה, טיפש על זה שומר אוניברסיטה, שיהיה לו אוניברסיטה. אמרו חז"ל, אם היה יודע מה זה יבנה, הוא לא היה מסכים. זה הציל את עם ישראל. אז זאת אומרת, זה מה שאומר כאן, שהקדוש ברוך הוא סוחר את כל אחד, גם הרשעים עובדים בשירותו של הקדוש ברוך הוא. אבל שכר לא יהיה להם, זה הם רוצים שכר. אז ככה, זאת אומרת, ספר משלי יש לנו הרבה דברים ללמוד אותו, והשם יעזור. אני רוצה ללמוד אותו יום-יום, כי אני חושב שזה יתרום לנו קצת. כי זה הרבה זמן לא למדתי אותו, ואני רוצה ללמוד אותו. אני חושב שיש, אני, יש לי גם, אתה רואה, את הספר לא קטן, כתבתי עליו. אז זה הקדמה הראשונה. זה, השם יעזור ביום ראשון, נמשיך בלי נדר, אם ירצה השם.